שלום, לי קוראים עופרה, ואני נשואה עם 3 ילדים. אני גרה בכפר סבא, וזה המטבח שלי. גם אני עשיתי מטבח במטבחי שירה. כשהחלטתי לעשות מטבח חדש, היה מאוד חשוב לי לבחור חברת נגר, חברת מטבחים, שיתנו לי שירות טוב, שירגיש לי אמינות, שהמחיר יהיה שווה לכל כיס. בכל אופן, עשיתי סקר בשוק כדי לראות מטבחים ועיצובים נוספים, והחלטתי בסופו של דבר לבחור במטבחי שירז. מהסיבה שהיה לי קליק טוב, גם עם הבעלים, גם עם המעצבת, וזו הייתה החלטה. כשהתחלנו לשבת ולתכנן את המטבח, היו כמובן הרבה שאלות מבחינתי. בכל שלב ושלב של המטבח, מצאתי אוזן קשבת, מצאתי הרבה יצירתיות, המון רעיונות ופתרונות שהייתי צריכה אותם במטבח. הזמינות הייתה בכל רגע נתון, גם בשעות של המטבח הקודם שלי היה מטבח מאוד קטן, עם שטחי עבודה כמעט ובכלל. בכלל לא היה לי שטחי עבודה, מקומות אחסון מאוד מאוד קטנים וצרים. הצבע היה מאוד מאוד כהה וסוגר בעין. היום, כפי שניתן לראות, הצבעים הם בהירים, המראה הוא מאוד אוורירי, הוא לא דחוס. כל המקומות אחסון הם בעצם מגירות נשלפות וזמינות, כשכל מגירה יש חשיבות איפה המיקום שלה נמצא. אם זה מגירת התבלינים, זה מגירת כלי העבודה, ואם זה הסירים, הכל נגיש וזמין למשטח העבודה שעליו. התלבטתי המון לגבי איזה צבע, כי סך הכל מטבח לא עושים כל יום, ובכל זאת זו הוצאה לא מבוטלת בכלל. והחלטתי להישאר עם צבע, לקחת צבע שהוא בהיר, שהוא תמיד אופנתי. שילבתי אותו עם אפור, זה צבעים שהם די ניטרליים שאפשר אחר כך תמיד לזרוק עוד איזשהו צבע ולהעיר אותו. אפשר גם לראות שמבחינה עיצובית, העיצוב הוא מאוד דחוס בעין, הוא קו מאוד מאוד נקי, גם מאוד קל לי לנקות אותו בגלל זה. אין לי הרבה מקומות קטנים, אין הרבה ויטרינות, מאוד קל, מאוד נגיש, מאוד נוח. כשראיתי את המוצר המוגמר, הייתי מאושרת, הרגשתי בעננים, הרגשתי שזה בדיוק מה שרציתי, שזה ענה על הפנטזיה שלי, על הצרכים שלי, על כל מה שחלמתי במטבח. היום אני מרגישה מלכה במטבח שלי. כל מי שראה את המטבח שלי, אם זה חברים, אם זה משפחה, התפעל מהעיצוב, מהאור ומהמרחב שיש בו. מאוד מאוד התלהבו. כמובן שנתתי המלצה מאוד חמה, ואני מאמינה שאני אמצא. אני יכולה להגיד מכל הלב, אני ממליצה על מטבחי שירז. בנימה אישית הייתי מאוד רוצה לציין את אלמוג שעובדת במטבחי שירז. היא זו שישבה איתי על העיצובים ועל הרעיונות ועל הצבעים, עם שימת לב מאוד לפרטים הכי קטנים שאפילו אני לא חשבתי עליהם, כי אני לא כזו מקצועית וזה לא המקצוע שלי. המקצועיות הייתה ברמה מאוד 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 גבוהה. זה המקום להגיד לה תודה מקרב לב. כמו כן הייתי רוצה להודות מכל הלב לאייל, הבעלים, שגיבה ופרגן ועזר ותמך ולא היסס לעזור ולשנות בכל שלב את המטבח. והמוצר המוגמר לסביבות עצמי. אתם מוזמנים כמובן לבוא ולראות את המטבח.